הערב אחרי הפטריוטים נהיה כאן ונפרגן לצהל על מבצע חילוץ החטופים המטורף, במקום שי גולדשטיין תהיה איתנו ברורי מקפלן. מה את אומרת? ביבי זה לא מי שישר את זה, זה לא קשור לביבי. ביבי לא ישר את המבצע. אני לא אמרתי, לא קשור, לא אמרתי את המילה ביבי. אוקיי. טוב, הערב, 10:30, ערוץ 14. מה ערוץ 14? מה זה? זה שוחד מרמה, הפרת אמונים. לא אמרו לי זה ערוץ 14, לא משתתפת. 10:30. פתחי את שי, הערב ב-10:30.